פעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי, מה צריך לעשות בן אדם שמנסה להיות מאושר, מנסה להיות אמיתי, מנסה לעשות הכל ולא מצליח? מה לעשות? מנסה להיות מאושר אבל לא מצליח. מה עושים? והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. אז קודם כל, כפי שכבר אמרנו, הדגש שבן אדם צריך לעשות זה להבין את עצמו. בן אדם צריך לנסות להבין את עצמו, לנסות להיות אמיתי. תהיה אמיתי עד הסוף, תהיה מאושר. וזה כבר הסברנו כמה פעמים. ועכשיו השאלה היא, זה מה יעשה בן אדם שהוא מנסה להיות אמיתי עם עצמו ולא מצליח? מה לעשות? והתשובה היא יותר פשוטה ממה שנדמה. אם אתה רוצה להיות מאושר באמת, כל מה שאתה צריך לעשות זה להמשיך לנסות בלי קשר לאם אתה מצליח או לא. זאת אומרת, עליך לנסות למצוא תשובות לשאלות ולנסות להבין את עצמך גם אם אתה לא מצליח למצוא תשובה. בן אדם צריך להבין, אף אחד לא ביקש ממך להצליח, מאוד רצו שתצליח, אבל עליך להתמקד לא בלהצליח, עליך להתמקד בלנסות. תפקידך לנסות. יש קיר, אתה צריך לעבור אותו. יכול להיות שאין שום אפשרות שתעבור אותו, אבל עליך להמשיך לנסות עד טיפת דמך האחרונה, עד טיפת נשמתך האחרונה, עד כלות נשמתך, עליך להמשיך לנסות לעבור את הקיר הזה בכל מחיר. והיא מה? האושר נמצא בצד השני של החומה. גם אם החומה הזאת זה אש מאוד גדולה, גם אם ההר הזה עשוי מאש, אתה צריך לעבור לצד השני. אין לך מה לעשות, אין ברירה אחרת. אתה יכול, יותר טוב שתנסה, שתחלה את כל כוחותיך בניסיונות לעבור את החומה הזאת שהאושר שלך נמצא בצד השני שלה, ושתמות מתוך מאמץ, או שתשתגע מתוך מאמץ, או לא משנה מה שיקרה לך, מאשר שתחזור אחורה לקוותיך, כי שם נמצא הגיהנום. כאשר רודפים אחרי הבן אדם, בן אדם שבורח מהכלב ומאחוריו רודפים ומנסים להרוג אותו, ויש מאחוריו זאבים וכלבים שרוצים לנשוך אותו, יש שריפה, זה לא משנה, שם אני לא יכול לחזור. אני צריך לעבור דרך הקיר הזה בכל מחיר, ואם אני אמות בדרך אז אני אמות בדרך, זה לא משנה, אבל את הקיר הזה חייבים לעבור, את החומה הזאת חייבים לעבור, חייבים לפרוץ את המחסום, חייבים בכל מחיר. אין פלן בי, מה שנקרא, אין תוכנית גיבוי, אין פה תוכנית גיבוי. אתה צריך בכל מחיר פעם אחת להבין למה אתה חי, פעם אחת. כי אם אתה לא מבין למה אתה חי, בשביל מה אתה חי? אתה צריך פעם אחת להבין מה אתה באמת רוצה, מאיפה נובעים הרצונות שלך. כי אם אתה לא באמת מבין מאיפה נובעים הרצונות שלך, בשביל מה אתה מתאמץ? בשביל מה בכלל אתה חי? אולי בכלל אתה רוצה למות ואתה סתם דופק את עצמך בזה שאתה חי? מי יודע? בן אדם חייב להבין את עצמו פעם אחת. אתה לא רוצה להבין את עצמך? גם זה בסדר גמור, אבל פעם אחת תהיה אמיתי עם עצמך. תגיד לעצמך, לא רוצה להבין את עצמי, באמת אל תרצה להבין את עצמך, אל תנסה להבין יותר שום דבר. אל תנסה להבין את עצמך. אתה עושה משהו, אל תנסה להבין. הרעיון הוא שהאושר נמצא בצד השני, ועליך, מי שבאמת רוצה להיות מאושר, וזה בא לידי ביטוי בכך שהוא באמת רוצה, כי כפי שכבר אמרנו, אין דבר עומד בפני הרצון. ואין דבר עומד בפני הרצון כאשר כל כוח הרצון שלך רוצה את הדבר. כי אם אתה לא כל כולך רוצה את הדבר, אז אתה לא באמת רוצה את הדבר. ואם אתה לא באמת רוצה את הדבר, אז אתה גם לא תקבל אותו. אתה רוצה אושר אמיתי, בשלמות מוחלטת, כמו באגדות, יותר טוב מאגדות, אתה צריך לרצות את זה באמת. אתה רוצה להפסיק להיות בחרדות, אתה רוצה לחיות טוב באמת, אתה צריך גם לרצות את זה באמת. כי אם אתה לא תרצה באמת, אתה תמשיך לחיות בחרדות, תמשיך להיות עם מחשבות אובדניות. אתה צריך באמת לרצות. מה זה נקרא באמת? באמת פירושו ששום דבר אחר בחיים לא עניין אותך. זאת אומרת, אם אומרים לך שהאושר שלך נמצא שם, ואתה מבין, לדוגמה, בן אדם נגיד נמצא בחרדות, והוא רוצה לצאת מחרדות, מה ההיגיון אומר? מה צריך לעשות כדי לצאת מחרדות? לגלות מאיפה נובע החרדות. אם תגלה מאיפה נובע החרדות, לא תהיה יותר בחרדות. עכשיו, מאיפה נובע החרדות? מכך שאתה מפחד להרגיש רע. ולמה אתה מפחד להרגיש רע? כי אתה חושב שזה טוב וזה רע. זאת אומרת, שאם היית מבין למה אתה חושב שזה טוב ולמה אתה חושב שזה רע, למה אתה רוצה את זה ולמה אתה לא רוצה את זה, ממילא, היית מסוגל להרגיש טוב תמיד. ואם היית מרגיש טוב תמיד, אם היה לך חרדות, אלא מה?
שאם אתה באמת תרצה לצאת מהחרדות, אז אתה בכל מחיר תבין את עצמך, ואז אתה תצא מהחרדות. אבל אם אתה לא באמת רוצה לצאת מהחרדות, למה שתצא מהחרדות? הן מספיק חזקות כדי להשאיר אותך בפנים. כדי להשתחרר מהם, אתה צריך שיהיה לך רצון אמיתי. ורצון אמיתי בא לידי ביטוי בכך שאתה ממשיך לנסות עד טיפה דמך האחרונה. כי אם אתה באמת רוצה משהו, אז גם אם אין לך אפשרות להשיג אותו, אתה תמשיך לרצות להשיג אותו. זאת אומרת, אם אין לך אפשרות להשיג משהו, ובגלל שאין לך אפשרות ואין לך מושג מה האפשרות, וניסית 100 מיליון פעם, אין סוף פעמים ניסית, אין סוף, לא 100% פעמים, אין סוף פעמים ניסית להיות מאושר ולא הצלחת, ניסית למצוא תשובה למה אתה חי ולא הצלחת, ניסית למצוא תשובה מה אתה רוצה ולא הצלחת, אין סוף פעמים. אם אתה מתייאש ואומר עזוב, לא הצלחתי, זה סימן שלא באמת רצית. כי אם באמת היית רוצה להיות מאושר, באמת היית רוצה להבין את הדבר הזה, היית מנסה להבין אותו עד שהיית מת תוך כדי שאתה מנסה להבין אותו, עד טיפת כוחך האחרונה. כי כשבן אדם מתייאש ואומר עזוב, אני מוותר על זה, ובעצם אומר, תקשיב, אז יש משהו אחר שמעניין אותי, כי אם אתה מוותר על זה ואתה הולך למקום אחר, זאת אומרת שיש משהו אחר שעוד מעניין אותך. ואם משהו אחר עוד מעניין אותך, אם עוד אפשר לקנות אותך בחיקויים זולים, זאת אומרת שאתה לא באמת רוצה. בכניסה לגן עדן בודקים אם אתה באמת רוצה להיכנס או לא. ואיך בודקים אם אתה רוצה להיכנס או לא? פשוט, בגיהנום יש שם שולחנות עמוסים באוכל טוב. מביאים לך שם כל מיני דברים טובים, דברים יפים. אומרים לך, תקשיב, שם זה גיהנום, פה זה גן עדן, ועכשיו אתה צריך להיכנס. ואם אתה אומר, כל אחד ברור שהוא רוצה להיכנס לגן עדן, כל אחד רוצה עושר אמיתי. הוא אומר לך, תקשיב, מאחורי הגדר זה גן עדן. מה זה גן עדן? המקום שבו אתה לא מחפש להרגיש יותר טוב, אתה חווה שלמות מוחלטת, אתה בשלמות תמיד. ואז בן אדם מנסה, כל אחד, מי לא רוצה לחוות שלמות? ברור, הרי מה עדיף? עדיף לקבל את כל ההנאות של העולם הזה, ועדיין להמשיך עם הנחם להיות בדיכאון מכך שאתה רוצה עוד ועוד ועוד, הרי זה לא נותן כלום. הרי גם אם יתנו לך את כל העולם, אתה תמיד תרצה להרגיש יותר טוב, אז מה זה נתן? אז כל אחד רוצה להיכנס לגן עדן, אבל כדי שתיכנס לגן עדן, לשם כך רוצים לדעת אם אתה באמת רוצה להיכנס לגן עדן, כן או לא, כי גן עדן זה עולם האמת, וכבר הסברנו את זה בהרבה מקומות, שהתענוג בגן עדן נובע מזה שאתה יודע את האמת. כשאתה יודע את האמת, אז טוב לך. כי אתה יודע שהכל אחד, ואז המילה, אתה לא, אין לך את הנפרדות, ואז המילה טוב לך. אבל זה חייב להיות אמיתי מוחלט, כי טיפה אמיתי, טיפה לא אמיתי, לא יעבוד. ואיך בודקים? פשוט בודקים אם אתה רוצה את זה באמת או לא. ואיך יבדוקו אם אתה באמת רוצה את זה או לא? מאוד פשוט. פשוט לא נותנים לך להיכנס. מאוד פשוט. איך נבדוק אם הוא רוצה להיות בגן עדן או לא? פשוט נשים לו מחסום, לא ניתן לו להיכנס. ואז נבדוק מה הוא יעשה. אנחנו נגרום לו להתייאש, הוא ינסה וינסה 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 ולא יצליח, ונגרום לו להתייאש, וכאשר הוא יתייאש וינסה את הכל ולא יצליח, אז אנחנו נבדוק מה הוא יעשה. האם הוא ילך למה שיש בגיהנום, יגיד, טוב, אז אני מוכן להתפשר ולהמשיך לסבול פה בעולם הזה, מהחיים האלה, הרדודים האלה, או שהוא יגיד, אני בשום מחיר לא רוצה לחזור אחורה. אני, לחיים ולמוות אני נכנס לגן עדן בכל מחיר, ואם לא, לא רוצה להיות קיים, לא רוצה לחיות, לא רוצה שום דבר. או הכל או כלום, לא רוצה שום דבר, או הכל או כלום. ואם בן אדם מגיע לסף ייאוש מוחלט, שאין לו שום אפשרות להיות מאושר, אין לו אפשרות להיות מאושר, הוא מנסה להיות מאושר ולא מצליח, ובכל זאת הוא לא מתייאש ולא מתפשר, אומר אני בכל מחיר, גם אם אי אפשר להיות מאושר אני אהיה מאושר, אי אפשר, יפה, עכשיו אני אהיה, למרות שאי אפשר אני אהיה. מה הדבר הכי קשה בעולם? להיות מאושר. מה הדבר היחידי בעולם שהכי קשה? להיות מאושר. אז אני אהיה מאושר על הפעם ועל חמתה של המציאות. המציאות אומרת שאי אפשר, אני אגיד כן אפשר, ואני אהיה מאושר בכל מחיר, ואני לא אתייאש גם אם כל העולם כולו, כל העולם, שאני אומר כל העולם, יש בזה דבר עמוק, כי בעצם העולם גורם לכך שלא תהיה מאושר. אין זה שקיים נפרדות, אין זה שקיים עולם, זה מה שגורם לכך שלא תהיה מאושר. זה שיש צדדים שונים, קדימה ואחורה, לפני ואחרי, זה עצמו יוצר את חוסר אושר שלך, הנפרדות. וגם אם כל העולם יגיד לך שאתה לא יכול להיות מאושר, אתה תגיד, אני בכל זאת רוצה להיות מאושר, בשלמות. ולא חוזר אחורה להגיד, טוב, אז יאללה, נמשיך לסבול בגיהנום, שהוא המקום שבו תמיד רוצים עוד, כמו כלב שאומר אהב אהב, הוא תמיד רוצה תן לי עוד, תן לי עוד, תן לי עוד, give me more, תמיד רוצה עוד. זה הסבל הכי גדול בעולם, שבאדם תמיד רוצה עוד, הוא אף פעם לא מאושר באמת. ומי שבאמת רוצה ולא מתייאש, ואיך נבדוק אם אתה באמת רוצה,
כאשר לא תוכל ובכל זאת תמשיך לרצות. אז נדע שאתה באמת רוצה. ואם באמת תרצה, תקבל את מה שאתה רוצה. כי אז הרצון שלך אין סופי, הוא אמיתי. כשאתה מוותר על הכל תמורת הדבר, אז זה רצון אמיתי, ואז תקבל אושר אמיתי באמת. ושיהיה לכולם המשך יום של אושר אמיתי באמת. תודה.